יונתן, אני רק אמרת לי שהוא לא יודע. אני יודעת מה אמרתי, אני עשיתי את זה רק... מה, אתם דיברתם על זה מאחורי הגב שלי? לא, רק פעם אחת שזה... שיקרת לי! יונתן, זה אני אשם, לא דני. בוא נפתור את זה בינינו. אתה עדיף שלא תדבר עכשיו. אם ככה, מה שהגעת, רק דברים רעים קורים פה. יונתן... את הסתכלת לי בעיניים ואמרת לי שהוא לא יודע מזה! תסתכל קדימה, העולם יראה לך את האור. תמיד תזכור, ישנו מקום בו אתה לא לבד. תצלח תזכור, תשאיר תפול, תראה עצמך להיות אתה. ברוב אתה לא לבד, כל אחד פה מיוחד. אין לי כוח לדבר על זה. מה קרה? כלום, אנחנו פשוט לא מתאימים. אמרתי לך. אבל דפני, בקושי הספקתם להכיר. אני יודעת שאת רוצה לשמוח בשבילי, ואני אוהבת אותך על זה, אבל את חייבת להבין שהחיים הם לא קומדיה רומנטית. בחיים שני אנשים שרואים את המציאות כל כך שונה לא יכולים להיות ביחד. דפני, את יודעת עוד משהו על החיים? בחיים חבר לא בא בהזמנה. לפעמים הוא שונה מכל מה שדמיינת. אבל אם את נותנת לזה הזדמנות, יכולה לגלות שהוא הרבה יותר טוב מכל מה שאי פעם רצית. שהוא חכם ורגיש, מתחשב. לא נראה לי שזה תקף לדורי. אני אפילו בטוחה שלא. למה? כי הוא מוצא חן בעינייך? אם הוא היה מוצא חן בעיניי, כנראה שהייתי הולכת על זה, לא? אז אני לא רוצה אותו כי אני כן רוצה אותו? טוב, עכשיו את סתם מדברת שטויות. אני ידעתי שזה מה שיקרה. מה, אסור לי לא לרצות מישהו? ברור שמותר לך. פשוט נראה לי שדווקא את כן מחבבת את דורי. וברגע שהתחלתם קצת להתקרב, את לקחת צעד אחורה והחלטת כל מיני דברים לגביו. למה שאני אעשה דבר כזה? כי את מפחדת להיפגע, כי את מעדיפה לדחות אותו לפני שהוא יעשה את זה. עכשיו אני מבינה. למה לא אמרת קודם? ברור שאם אחותך המגמגמת לא רוצה מישהו, זה רק כי היא מפחדת שהוא לא ירצה אותה, נכון? דפני, זה לא מה שאמרתי. מה פתאום שלי יהיו סטנדרטים? אני הרי אמורה בכלל להגיד תודה שמישהו כמו דורי מסתכל עליי, נכון? דפני, זה ממש לא מה שאמרתי. אבל זה מה שהתכוונת. שימי את הדיסק און קי פה בגזע, כמו שהסוחט אמר. טוב, עכשיו התוכנית. אנחנו מתחבאים שם, סבבה? אנחנו שמים את הלולה של החבל פה, מושכים את החבל אלינו. אוקיי? הבחור יגיע מבחוץ, כי הוא לא ירצה לעבור את כל ההבטחה. אבל מה שהוא לא יודע, שגם אנחנו נגיע מבחוץ. אוקיי, נו ו... איך שהוא נעמד פה, אנחנו מושכים את החבל אלינו, הבחור נופל על הפרצוף שלו, אנחנו משתלטים עליו ולוקחים ממנו את הדיסק און קי. אתה בטוח ששנינו נספיק כדי להשתלט עליו? אז יש לי חגורה לבנה בנינג'יצו. נינג'יצו פייטר בווי אמנם, אבל עדיין נינג'יצו. טוב, די, זה לא מצחיק. אנחנו שנינו פה מול אדם מבוגר. זה לא מסוכן מדי? מה, אז מה, פשוט נוותר וניתן לו להמשיך לסחוט אותך? אין לנו ברירה אחרת, חייבים לעשות משהו. אני מאוד מקווה שהמשהו הזה יעבוד. כי אם הוא בורח עם הדיסק און קי, הלך עליי. במקרה שלי, האמת לא תעזור. שרון זוכרת יולי אחרת, היא בחיים לא תאמין. אבל את שוכחת פרט קטן. זה לא קרה, את לא עשית שום דבר שהוא לא בסדר. להפך, תראי איך השתנית בשנה האחרונה, שכל מה שאת חושבת עליו זה איך שרון תרגיש. חברה טובה.
איך אתה לעשות את העקיף הדבילי הזה? המדהים הזה, סליחה? למדי את זה. ככה? את יודעת שהיא בסדר, נכון? זה נראה לך במקום עכשיו? רק חסר שיונתן ייכנס. גם ככה הוא חושב שיש בינינו משהו. אני מצטער, דני. אני בדיוק עמדתי לקרוא את הדף לפני שנכנסתם. אני רק ניסיתי לעזור, פשוט. אני גרוע בלשקר. אתה כל הזמן רק מנסה לעזור. אולי פשוט כדי שתפסיק עם זה, זה לא מה שווה לך. את זאת שרצית שנסתיר את זה מיונתן. אני הייתי מספר לו כבר מההתחלה אם זה היה תלוי בי. מה רצית שאני אעשה? שאני אבוא ואגיד לו, יונתן, זה ברק, הבחור הזה עם הצמיד זה שאני אמורה להיות איתו? להיות איתו? לפי החלום של יונתן. במציאות אני ואתה בחיים לא נהיה ביחד. ברק, פשוט תתרחק מפה, בסדר? פשוט תתרחק מפה. מאז שהגעת לכאן, הכל מתפרק לי. תראה כמה בלגן עשית מאז שהגעת, תלך. נו, מה אתה לא מבין? תלך. איפה הוא? זה לא הגיוני. תני לזה 5 דקות, אני אומר לך, הוא יגיע בסוף. מה 5 דקות יעזרו? התוכנית הזאת גם ככה לא תעבוד. מה? לא מבין מה התפקשש הכל הולך לפי התוכנית. הדבר היחיד שהתפקשש בתוכנית שלנו זאתי. חתיכת חוצפנית מתנשאת. חבל שהצעתי לה בכלל לראות איתי סרט. אבל אל תדאג, נגמר הסיפור. רגע, דורי, חכה שנייה. ספר לי בדיוק מה הלך שם. אני בעצמי לא מבין. היא לא נורמלית הבחורה הזאת, אוגו. רגע אחד אנחנו רואים סרט, הכל טוב, הכל נהדר. רגע אחרי זה היא יוצאת עליי שאני דביל, שאני רואה סרטים כאלה. אבל למה? היא תופסת מעצמה, זה למה? די, אוגו. אין לי כוח לזה יותר. תסתכל, תראה מה זה עושה לי. אין לי כוח לזה, עזוב אותי המבחן, עזוב אותי הכל, שום דבר לא שווה את המשחקים האלה. זהו, פעם אחת משהו לא בא לך בקלות אז אתה מוותר? אוגו, אל תתחיל איתי גם אתה. גם ככה הרעיון הזה היה דפוק מההתחלה ואני זרמתי איתו רק בגללך. בגללי? לפני שאמרתי לך שאני אעשה במקומך את המבחן, לא זרמת עם שום דבר. אז עכשיו אני גם אינטרסנט, לא רק דביל. אז הנה, לא רוצה להתקרב אליה ולא רוצה שתעשה את המבחן במקומי, סבבה? נדפק לך כבר המוח מעדי, אוגו. די, עזוב אותי מהתוכנית הזו. חכי לסימן ממני, אני רוצה לראות שהוא לוקח את הדיסק און קי, לוודא שזה הוא. נו כבר, תיקח אותו. היי, מה קורה? למה את מבואסת? איך ידעת שאני מבואסת? בטח לא בגלל שאני מציץ עלייך לפעמים מהחלום מרוב געגוע, אני פשוט מרגיש אותך. סתם, נראה לי שהעלבתי את דפני. סיפרה לי על הדייט הזה שהיה לה ולדורי. הוא סיפר לך על זה משהו? כן. וזה מה זה משנה, זה גם ככה לא יעבוד ביניהם. זה באסה. איזה מתוק אתה שככה אתה רוצה שיהיה לה מישהו. ברור, מה זאת אומרת? אחרת אנחנו לא נהיה ביחד. אז זה כל הסיפור? אתה רוצה שדפני ודורי יהיו ביחד רק כדי שאנחנו נוכל להפגין את הזוגיות שלנו מול כולם? אסור לי לרצות להיות עם החברה שלי? ואת יודעת משהו? זה קצת מטריד אותי שרק אני עושה מזה עניין. אוגו, אני אוהבת אותך ואתה יודע כמה אני רוצה שנהיה ביחד. אבל כרגע אני חייבת לשים את דפני במקום הראשון.